והעולם הוא הפוך. במקום לקחת אותי ושכמותי שדוברי אמת, נמצאו אמת, כל הדברים שאמרתי אני חותם עליהם, על כל אחד מהם אלפי שעות שיחה ונמצאים. במקום לקחת את זה ולהעריך כדי לקדם ובעצם לייצג סמן ימני של אמת, של ערכים, מקצוע ועוד ועוד, לוקחים את אלה שממשיכים להיות חלק מתהליך הטיוח והשקר ונותנים להם, כמו שאת אומרת, להוביל כל מיני דברים ולהשאיר אותם, אפילו חלק מהם לקדם בצבא ובכלל. זה עולם הפוך ראינו, אבל אנחנו נתקן, כי אמת מארץ תצמח, זה לא סתם סיסמה, זה דברים שיש בהם עומק, יש בהם אמונה. עם ישראל, לא סתם ציינו בפתיחת השיחה, שבכל מקום שאני עובר אני מקבל באמת חיזוקים, זה נותן לי כוח, וזה מראה לי שעם ישראל צמא לאמת, מחפש באמת את המקום הזה שיספרו לו מה היה, ללא הפתרה וללא שקרים או הטיה. ובעניין הזה אני, כמו שאמרתי ופעלתי 35 שנה למען ביטחון ישראל, כך אמשיך, ובעזרת השם גם נוציא את האמת ונצליח.